זו השאלה שאני הולך לשאול שוב ושוב, זוהי השאלה שאני רוצה שתשאלו את עצמכם. איפה הכסף? איפה הכסף? יאיר, אנחנו לא גבינה. אל תמרח אותנו, אל תמרח אותנו. יאיר, אנחנו לא שיפור. די לסובב אותנו, די לסובב. יאיר, אנחנו לא שמנת. לא כולנו באנו מאיפה שאתה בא. יאיר, אנחנו לא בדיחה. במחיר שמנת מתוקה. אתה יושב עם כל ההון שלטון, במקום להתיישב על אלפיון עליון. חושב איך לתחמן ולסובב אותנו כל היום. אתה לא מבין שלא חסר לנו בעיות, כי ברכבת יש גברת שכל הזמן מתפללת למציאות אחרת או לעבודה. ואיזה אמא קורסת כי אין לה כסף לדלק, לא מחברת לילד או לתחבורה. והסטודנט שלא ישן עובד קשה, שלא יחזור לו צ'ק של שכר דירה. ואתה יושב במגדל השן עם PC ומק ומדבר איתי על שמנת מתוקה באמא שלך. יאיר, אנחנו לא גבינה. אל תמרח אותנו, אל תמרח אותנו. יאיר, אנחנו לא שיפור. די לסובב אותנו, די לסובב. יאיר, אנחנו לא שמנת. לא כולנו באנו מאיפה שאתה בא. יאיר, אנחנו לא בדיחה. במחיר שמנת מתוקה. איפה הכסף? איפה הכסף? איפה הכסף? ידוע שאתה יהיר, אבל מאיפה החוצפה לנסות לדפוק עלינו כזאתי קופה? שום הבטחה שלך לא שווה קליפה, המחיר עולה מוריד אותנו לרצפה. כאילו כל המדינה מולך שקופה, מניצולי השואה שלא מקבלים תרופה, ועד הזוג צעיר שלא שורד תקופה, פשוט עובד עלינו עם חיוך של חנופה. על כל אלה תלפלת תשלם בהקפה, לכל קפיטליזם חזירי יש חלופה. החלפת את השולחן פתאום שינית חליפה, איפה הכסף ידוע, מה עם הכסף יאיר, אנחנו לא גבינה. אל תמרח אותנו, אל תמרח אותנו. יאיר, אנחנו לא שיפור. די לסובב אותנו, די לסובב. יאיר, אנחנו לא שמנת. לא כולנו באנו מאיפה שאתה בא. יאיר, אנחנו לא בדיחה. במחיר שמנת מתוקה. סחטן עליך אש על הגבינה. מדהים. מכרת לנו את כל המדינה בשיט. לוקח בקשיש גם על הקשישים, גם לצאת לגמלאות זה לא מספיק. מקצץ חותך בזכויות נכים, מוריד מועך את קצבאות הילדים, מסרב לקחת אחד ממי שיש לו 200. איפה מעמד הביניים? אם המצב שלך בסקרים הולך בקנטה, אז אתה מנסה לדפוק עלינו עוד הוואנטה. בזמן קלטנו כאן עסק עם שרלטן, תחמן חלפן מיומן במזומן, זורק לנו פירור טוחן לו את כל העוגה, שופך עלינו זבל ואומר זו ערוגה. לקחת כלכלה שמתבעות כבר חנוכה, בקושי נושמת עכשיו מוטלת הרוגה. אז מה ישראלי בעיניך יאיר? לנסות לעבר אותנו ככה? לא לעמוד מאחורי ההבטחה שלך? אז תסתכל לנו בעיניים, למעמד הביניים, לעמך, לעמך, כי 20 אגורות פחות על שמנת מתוקה לא יעשו לי את השנה. וואלה, כי אם אין לחם תאכלו עוגה. יאיר, אנחנו לא גבינה. אל תמרח אותנו, אל תמרח אותנו. יאיר, אנחנו לא שיפור. די לסובב אותנו, די לסובב. יאיר, אנחנו לא שמנת. לא כולנו באנו מאיפה שאתה בא. יאיר, אנחנו לא בדיחה. במחיר שמנת מתוקה.